אנשים משחקים אם יש את איש, אם... מה אתה עושה? מה אתה משוגע? מגרד לך הגוף, אח שלי? בא לך לקבל כמה צ'פחות בחיים שלך? אתה לא תצא מזה נקי. זה כמו אחד שאומר שלמה המלך ששם גחלים בבית השחי שלו. אתה רוצה לא להישרף? מה, אתה השתגעת? עם מי אתה מתעסק? רח! תעסק עם גויות? תעסק בכלל עם נשים נידות? כל אישה ברחוב היא נידה. אתה יודע במה אתה מתעסק בן אדם? יש לך מושג מה זה קראת? יש לך השגה? אתה תופס במה אתה מתעסק? הנאה של 3 דקות עד 5 דקות, לא יודע כמה, שעתיים, בסדר? יתגנו אותך. שתבין, יתגנו אותך. תבין על מה אני מדבר איתך. עזוב, רק אם היו מכניסים אותך את זה לכלא על 10 שנים, והיית יודע שתופסים אותך על זה, היית עושה את זה או לא, אני שואל. אבל אתה לכלא 10 שנים, זה דובדבן. 50 שנה בכלא זה דובדבן. 70 שנה בכלא זה דובדבן. כי הרמב"ן אומר, כל בן אדם נורמלי, בעל שכל, אם היו נותנים לו לבחור, תקשיבו טוב. הרב מפחיד היום, הוא אינו בא בקריזה. לא, אני עדין מאוד. תאמינו לי שאני מנסה לעשות את זה בשיא העדינות. אוי ואבוי לכם אם מנסה ללחוץ על הגז. אני רגוע. תשמעו מה אומר הרמב"ן בשער הגמול. כל אדם בעל נורמלי, בעל שכל, אם היו נותנים לו לבחור. או להיות שעה בגיהנום. או לקבל 70 שנה לחיות בעולם הזה עם איסורי איוב, בלי הפסקה. כל אחד נורמלי היה בוחר 70 שנה איסורי איוב ולא רגע בגיהנום. עכשיו תעשה את החשבון שלך בן אדם. תעשה את החשבון שלך אח שלי. תהיה אמיתי עם עצמך ותעמוד מול המראה ודע לך יום אחד אתה אמור לעמוד למשפט. שמה אין קשרים עם הפקחים, אין קשרים עם העירייה, אין קשרים עם ראש הממשלה, אין קשרים עם אובמה. הוא בא? מה? הוא בא? מה, הוא בא או לא בא? לא בא. מחר בת הזה עקום, נשאר עקום. לא בא. מי? אף אחד לא יכול לעזור לך. גם הקרמלין לא יעזור לך, גם קרמבו לא יעזור לך. אף אחד. אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. באשר משפטו שם פעולו. תכניס לראש שלך, בן אדם. תקבל יראה ותבין. אני בדברים כאלה לא נוגע. אני מרחוק. יש לך אייפון אח שלי? דע לך, אתה פרוץ לגיהנום. תכניס לראש. למה? התרגלת לרע? קשה יהיה להתנתק, מסכים איתך. מסכים איתך, אח שלי, מבין אותך ב-100%. כמו שנכנסת, תדע לצאת.